חצה את הצומת, דקר שם את הבן אדם השלישי וחזר לתפור אותו. זה יש לנו 12 פגע אחד. תגיד גם למחר, לא פגע איתה. מי הטלפון שלי? מה קורה נעמה? לא פנוי כרגע. אני דוקר אותה שוב. כן, אני הייתי בשיחת טלפון. להגיד את ג'ייני. הנה, הוא רץ כאן, למה הוא רץ? כי מישהו יצא אליו. בורחים, לא, הם בורחים ממנו. לא, הוא רצה לעצור אותו. הנה, עכשיו הוא עוצר אותו. עידן, הוא באמצע פיגוע, הכל בסדר? כן, כן, מה? הנה, פה הייתה ירייה אחת, הייתה פה ירייה, לא? ראית כדור? בוא נגיד מחר. לא, כבר ידוע. יש בעל. עם שלם. הלו? עופרה. אני לא... מי מדבר? תכף אנחנו נעדכן. יש בעל בסדר, אל תדאגי. אנחנו תכף נעדכן, כנראה יש רק אחד. טוב, ביי. כן, בוא, הכל... מה? הכל בסדר, בסדר? הוא מפגע, ייקח כמה זמן, אבל בסדר. אנחנו בסדר. לא, אין נוסף, כנראה שאין נוסף. כנראה שיש אחד. כולם בסדר, ביי. כנראה שאין אדם נוסף. אין אדם נוסף. כן, תודה, ביי. דרך אגב, האירוע ממשיך. כשתראה אותי רע. איזה רכב זה הרכב שהוא נכנס? מזדה MPV. שעון פה מדויק? זה המאבטח שיחד. זה המאבטח, אני לא יודע. האנשים שפה הם האירוע. תלך לסבול את זה. השאלה היא... אולי שיקנו לכם כאן איזשהו מסע? אין לנו כזה לפרצוף. הנקודה היא אבל שמישהו מהשוטרים פה לעצר. אין בעיה, אז אנחנו... לנו יש... בדיקה ראשונית. בדיקה ראשונית של איברהים, לצוות הצילום. מצלמה, שער, ישן, לעלות, עולה קרשון. מה שם בעקב פה?